שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה נוסף של מערכת מודל. הפעם נעסוק בקבוצות ובאוספי קבוצות כדי למדר קבוצות בפעילות אחת מקבוצות בפעילות שנייה. אני אתחיל עם דוגמה פשוטה. מורה מחלק תלמידים בקורס שלו בעזרת שאלת סקר למספר קבוצות, כן? כל תלמיד שעונה ובוחר איזושהי תשובה מתפלג לקבוצה כלשהי. אחרי שהתלמידים התפלגו לקבוצות, מתחילה הפעילות עצמה. יש לי קבוצה דיון שבה הם דנים. כעת, כאשר הסתיימה הפעילות הזאת, עוברים התלמידים לסקר נוסף, ששוב על פי התשובות, על פי המסיחים השונים, בסקר התלמידים מתחלקים שוב לקבוצות, אותם תלמידים מתחלקים כעת לקבוצות שונות, והם מתחילים לעבוד בפעילות חדשה, איזושהי פעילות וויקי. עכשיו, אם אתם מכירים את מערכת מודל, אתם בוודאי שמים לב שאם נוצרו בפעילות הראשונה שלוש קבוצות, 1, 2, 3, מכל התלמידים שהיו לנו, ובפעילות השנייה נוספו עוד שלוש קבוצות, יש לנו כעת שש קבוצות, שנוצרה בהם כפילות, תלמידים שנמצאים בקבוצות 1, 2, 3, הם אותם התלמידים שנמצאים בקבוצות 5, 4, 5 ו-6. ולכן, כביכול אנחנו מגיעים למצב שבפעילות הוויקי קיימות שש קבוצות. זהו מצב לא רצוי. ואנחנו היינו רוצים שבפעילות הוויקי יהיו רק שלוש קבוצות, כמו שהיינו רוצים שבפעילות הפורום יהיו רק שלוש קבוצות, וכן הלאה וכן הלאה. ככל שאנחנו מתקדמים בקורס ונוצרות כל פעם עוד ועוד קבוצות מאותם תלמידים, היינו רוצים שיהיה איזשהו מידור בין הקבוצות, ולכן קיים מצב שנקרא אוסף קבוצות. אני עובר ל... קבוצות. יש לנו פה את הקבוצות שלנו, ויש מצב שנקרא אוסף קבוצות. אנחנו יכולים ליצור אוסף קבוצות חדש, אוסף פעילות וויקי, וניצור יפה, יש לנו שני אוספי קבוצות, אין בתוכם כרגע קבוצות. אני מקליק על הקבוצות ומכניס את הקבוצה הזו והקבוצה הזו לאוסף, חוזר לאוסף ועובר לאוסף השני של קבוצות הדיון, מכניס את קבוצה B ואת לאוסף. יפה, יש לנו שני אוספים שונים, בכל אוסף קבוצות אחרות. אני חוזר לקורס וכעת אני נכנס לפעילות פורום ומעדכן אותה. בתחתית הפעילות הגדרות נוספות, ואני בוחר אוסף קבוצות לפעילות קבוצה דיון, וזה זמין רק לחברי אוסף הקבוצות, כלומר לכל הקבוצות אשר נמצאות באוסף. שמירת שינויים וחזרה לקורס. יפה, ניתן לראות איך נוספה הערה בסוף הפעילות, שהפעילות הזאת זמינה רק לאוסף הקבוצות, קבוצה דיון. כעת אני נכנס לפעילות וויקי ועדכון של הפעילות כדי לקבוע הגדרות נוספות שהפעילות הזו זמינה רק לחברי אוסף הקבוצות לפעילות וויקי, ורק זמין לחברי הקבוצה. שמור וחזור לקורס.
גם כאן מתווספת הערה שהפעילות הזו זמינה רק לאוסף הזה. למעשה, אם שימו לב, יצרתי פה איזשהו תרשים שמתאר את המצב שלנו. יש לנו פעילות ראשונה, פעילות וויקי כלשהי במהלך הקורס, ואחריה בשלב מסוים מתקדם מופיעה פעילות אחרת, פעילות קבוצת דיון. אנחנו רוצים שהתלמידים בקבוצות א', ב' וג', כן, שמכילים את התפלגות התלמידים בכיתה, כן, תלמיד 1, 2 ו-3 בקבוצה א', תלמיד 4, 5 ו-6 קבוצה ב', 7, 8 ו-9 בקבוצה ג'. התלמידים התפלגו להם לקבוצות, או שאני כמורה חילקתי אותם לקבוצות, או שהם בעזרת שאלת סקר בחרו להשתייך לקבוצה א', ב' או ג'. בכל מקרה התלמידים כעת בקבוצות, ואם אנחנו מייחסים חלוקה לקבוצות, מגדירים חלוקה לקבוצות בפעילות וויקי, למעשה, כיוון שקיימים בקורס רק, קיימות רק 3 קבוצות, תלמידים יוכלו לעבוד בצורה ממודרת, תלמידים 1, 2 ו-3 יוכלו לעבוד בינם ובין עצמם, בלי להתערב בפעילות שקורית בין תלמידים בקבוצה ב' וג'. כאשר אנחנו מתקדמים בקורס ואנחנו מחלקים את התלמידים לקבוצות נוספות, הקבוצות מתווספות ולא נמחקות מהקורס. לא היינו רוצים למחוק את הקבוצות א', ב' וג', כאשר אנחנו מוסיפים קבוצות חדשות ד', ה' וו'. היינו רוצים התפלגות שונה, תלמידים כעת לקבוצה ד' הם 2, 5 ו-8, ה' 4, 7 ו-1 וו' 6, 9 ו-3, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו נכנסים לפעילות קבוצות דיון שבאה אחרי פעילות וויקי, פעילות קבוצת דיון מכילה כעת בפוטנציאל 6 קבוצות עם כפילויות. תלמיד מספר 2 נמצא גם בקבוצה ד' וגם בקבוצה א', ולכן אנחנו לוקחים את 3 הקבוצות א', ב' וג' ומכניסים אותם לתוך אוסף שנקרא לו אוסף וויקי, אוסף קבוצות בשם אוסף וויקי, ואת הקבוצות ד', ה' וו' מכניסים לאוסף קבוצות שנקרא אוסף קבוצות דיון, ומשנים את ההגדרות של פעילות וויקי ופעילות קבוצות דיון, במקום לעבוד על פי חלוקה של קבוצות, לעבוד על פי חלוקה של אוסף קבוצות, כפי שהדגמתי בתחילת הסרטון. באופן דומה, פעילות קבוצות דיון תעבוד לפי אוסף קבוצות, מידור לפי אוסף קבוצות, ולא מידור על פי קבוצות. כך נוכל להוסיף פעילויות רבות לקורס, ולכל פעילות להוסיף אוסף קבוצות חדש, אשר יכיל קבוצות חדשות עבור אותה אוכלוסייה של תלמידים, אשר תהיה מחולקת בהן בחלוקה שונה. בברכה ובהצלחה.